חודש טוב ומבורך לכולם, חודש אדר, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. יהי רצון שהשיעור היום יהיה לעילוי נשמת בעלה של דודתי אברהם אדוארד בן ציון, שהלילה פקידת שבועו, רוח השם תניחנו בגן עדן. אומר הבני יששכר, היום נלמד בעזרת השם קודם כל מהלך להבין את המהות, להתחיל ללמוד את המהות של חודש אדר, ומפה ניכנס לשיעור עמוק מאוד של הבעל השבילי פנחס, פלא פלאות, לימוד תורה לשמה, יסוד גדול שגם מחבר אותנו גם בסוף השיעור לימי הפורים. אבל נתחיל בדברי הבני יששכר על חודש אדר. בדרוש הראשון, במאמר הראשון, כותב הרב בספר יצירה, ידוע, למדנו הרבה פעמים שלכל חודש יש אות מהכ"ב אותיות. יש לנו ידע שהכ"ב אותיות הם מחולקים לשלושה חלקים. יש 3 אותיות שנקראים אימות, 7 אותיות שנקראים כפולות, ועוד י"ב אותיות פשוטות. בסדר? מה זה נקרא אימות, כפולות ופשוטות? אז בזכות פה הפירוש של המטיבתא, אז הוא כותב ככה, ש3 אותיות אימות זה אותיות אמש, א', מ', ש'. הוא אומר שהאותיות הללו הם בעצם האות הראשונה, א', האות האמצעית מ', והאות האחרונה ש'. אבל האות האחרונה היא ת', כן? אבל הוא כותב פה, כן? הוא כותב שלמרות שהאות האחרונה היא ת', אך כיוון שהאות ת' שייכת לבחינת האותיות הכפולות. מה זה כפולות? זה הסריה הבאה. כפולות הכוונה שיש בהם עם דגש ויש בלי דגש. וזה אותיות בגד כפרת. זאת אומרת, ב' ג' ד' וכ' פ' ר' ת'. 7 אותיות הללו יש אותם בדגש ובלי דגש. כמו ב' ו', ג' רימל, או ג'ימל וגימל אצל התימנים, בסדר? אז כיוון שהתף היא שייכת לכפולות, כי יש בה תף דגושה ותף לא דגושה, אז לכן נוציא אותה מהסרט. ואחר כך יש י"ב אותיות פשוטות. והי"ב אותיות פשוטות הללו, כנגדם יש 12 מזלות בשמיים ו12 חודשים. אז כל חודש יש את האות שלו. זה הקדמה. אז הוא אומר, מה האות של חודש אדר? שחודש אדר הוא בעצם החודש ה-12, החודש האחרון. אז כתוב בספר יצירה, המליך אות קוף. האות של חודש אדר זה אות קוף. תכף נלמד למה, איזה סוד יש בזה. והתכונה של החודש הזה זה השחוק. זה מתאים, שנכנס אדם מרבים בשמחה. וקשר לו כתר וצר לו דגים בעולם. כן, המזל של חודש אדר זה חודש דגים, ואדר בשנה. והנה, אומר פה הרב דבר פלא. זה קצת עמוקים, אבל ננסה להפשיט אותם, כי יש בהם סוד גדול מאוד. הנה אות ה' בו צר היוצר בראשית חודש ניסן. אם עכשיו אנחנו בחודש אדר, זה החודש האחרון, חודש הבא, ניסן. ניסן בחודש ה'. אומר הרב, מה הסמיכות של קוף וה'? חודש האחרון קוף, החודש הראשון ה'. אז אומר הרב, והנה כל האותיות, תראו איזה דבר פלא, שבאלף בית הם גולם אחד. מה הכוונה גולם אחד? שאתה כותב את האות, אתה כותב את כל הצדדים של האות בלי הפסק, חוץ משתי אותיות, ה' וקוף, כי יש בהם 2 חלקים באות. אבל כל שאר האותיות, גם לדוגמה הצדיק שיש לה את הרגל מצד ימין, אם לא יחברו אותה עד הסוף, אפילו יש שם רווח קטן, פסול. בסדר? לא, אבל ד' זה א', אבל היא מחוברת, שני הרגליים מחוברות. אבל האות ה', הרגל שלה והרגל של הקוף הם מנותקים. זה 2 האותיות היחידות. תראו איזה פלא יצא ככה החודש הראשון, ה', החודש האחרון, קוף. אבל יש ביניהם, שימו לב, דמיון. לא רק בגלל ששניהם הם היחידים שיש להם רגל. סך הכל מה ההבדל בין קוף לבין ה'? שפשוט הרגל יותר ארוכה. אז זה נראה לכאורה אותו דבר. ותכף נבין את הסוד שבדבר. אז הוא אומר,
חוץ מאות ה' ואות ק' שהם בחודש אדר וניסן. מה היחס בין חודש אדר לבין חודש ניסן? שזה 2 חודשים של ניסים, ידוע, אבל יש הבדל. בחודש אדר הניסים הם נסתרים. הרי כל הניסים שקרו במגילה, זה לא נס גלוי, זה נס נסתר. כן, יש פה מלכה שנבחרה כנגד כל הסיכויים, אבל יכול להיות מציאות כזאת. ובמקרה מרדכי שומע את בגתן ותרש שרוצים לחסל את המלך, ובמקרה נדדה שנת המלך, ובמקרה, אבל זה הכל דברים שיכולים להיות. וככה קרה הנס, אבל זה נס שמלובש בתוך המציאות. זה נקרא נס נסתר. אבל לעומת חודש ניסן, כל הניסים הם גלויים. 10 המכות, קריעת ים סוף, קדוש ברוך הוא משדד את כל מערכות הטבע. אז אומר הרב כך, שימו לב, כתוב בזוהר פרשת תרומה, אשת חיל ההוא רשימה ואת דילה היא אות ה'. מה זה אשת חיל? כינוי למלכות. מלכות השם בעולם היא נקראת אשת חיל, כמו שכתוב אשת חיל עטרת בעלה. מה זה עטרת בעלה? כמו כתר על הראש שלו, יפה מאוד. מה האות של מלכות שמיים? אות ה', לכן בשם הוויה ברוך הוא, נכון? יש לנו 4 אותיות, אות י', אות ה', אות ו', אות ה'. אות י' ראשונה זה כנגד החוכמה, והקוץ של הי' זה כנגד הכתר. האות ה' הראשונה זה כנגד הבינה, האות הו' זה כנגד 6 קצוות, מה שנקרא זעיר אנפין, והאות האחרונה ה' כנגד המלכות. אז כמו שאנחנו אומרים בפתח אליהו, מלכות ה' תורה שבעל פה קרין עליו. נכון? ה' זה המלכות. ואחי התחזלה. לעומת זאת, כמו שיש מלכות בקדושה, יש גם מלכות בצד האחר, בסטרא אחרא, בטומאה. מה האות של המלכות של הצד האחר? היא נקראת אשת זנונים. רשימה ועד דילה היא הוא, כהוא גוונה. היא דומה מאוד כי היא רוצה להתחזות שכאילו היא המלכות, אז היא דומה מאוד למלכות השם. אבל לה היא תקן למי ואחי, אי אפשר שתהיה באותה אות, לכן עד דילה קוף. לכן קוף. אם נזכה לקראת פורים, זה הקדוש ברוך הוא יסייע, יש בזה סוד גדול. שם יש דרוש שלם בספרים הקדושים, שאומר שהמלכות היא נקראת שדה. כן. וההי של שדה, יש בזה, למה זה נקרא שדה? כי השין יש לה 3 קווים, ואחר כך יש עוד ד' זה 4, ואז יש ה' זה 5. זה כאילו כנגד 3, שזה כאילו חסד גבורה תפארת, ואחר כך זה הנצח עוד יסוד מלכות, ואחר כך אם אתה לוקח את כל 5, אומר, אבל הצד האחר, מה הוא עושה? הוא מתלבש על הרגל של ההי, ומושך אותה כלפי מטה, והופך אותה לקוף. לכן, מה ההבדל בין אותיות שדה לאותיות שקר? בסדר? אז הוא אומר, בסדר? הבנתם? כי זה שקר, זה ההי. הוא אומר שזה מה זה, כאילו זה כל הסוד. אז היא בעצם מתלבשת על האות ה', היא רוצה להידמות לה. ועד דילה את קריית בתיקונה דה של המלכות שמיים. ואז זה כמו קוף בפני בני אדם. כמו שקוף. יש כאלה וחשבו שבאו מהקוף, כי באמת דומים לקוף, כן? אבל הקוף הוא מחכה את הבן אדם, לא הבן אדם צריך לחכות את הקוף. אלה שמחכים את הקופים, אז באמת צריך לטעות על קנקנה, מה שנקרא. אבל הקוף בדרך כלל הוא מחכה את הבני אדם. דאז לבתר בני נשה. אבל לא ראוי לעשות כן. והנה תתבונן לפי זה. אז הוא עכשיו אומר פה הבני יששכר כך. אז מלכות שמיים זה אות ה', זה חודש ניסן. המלכות של הצד האחר זה אות קוף, זה חודש אדר. אומר הרב, לכאורה, מה הערך המספרי של אות ה'? 5. ומה הערך המספרי של אות קוף? זה 100. זאת אומרת, הצד האחר
גודל מאוד לעומת המלכות שמיים. בכמה הוא גודל? אז אומר הרב, והנה תתבונן לפי זה. מלכות שמיים אות ה', ומלכות של הצד האחר זה אות ק'. אבל כל המוסיף גורע. אם תעשה את היחס בין 100 לבין 5, מה ההפרש? 95. גימטריה המן. המן זה גימטריה 95. מם נון. אומר, זה מה שכתוב במגילה, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן, וינשאהו מעל כל השרים. זאת אומרת, המן זה כאילו כמו הצד של זה לא כמו, זה הצד של הסטרא, שהוא רוצה להתנסות, כן? וגידל המלך אחשוורוש את המן, וינשאהו מעל כל השרים, וכל עבדי המלך, כולם קוראים ומשתחווים להמן. אז הוא רוצה להראות את השלמות של הקוף. אגב, שם כתוב בארי, למה הוא עשה עץ גבוה 50 אמה? אומר שהוא התלבש על הרגל של ההי, והוא משך אותה כלפי מטה. אז זה נהיה כמו נון סופית, זה היה 50 אמה, לכן בסוף תלו אותו על 50 אמה. כן, זה הכל מכוון. כן, זה הכל מכוון. אז אומר הרב, מזה תתבונן מה שכתוב במגילה, אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. במניין מספרו 95, להגביר את עצמו על מלכות שמיים, ועל ישראל שנקראים בני מלכים. כמו עכשיו, אתם רואים שכל המהלך של איראן, נכון, זה להתגדל בכל העולם, אבל זה בעיקר על עם ישראל. כל מה שהם עושים זה, כאילו, מה יש להם איתנו? אבל זה עמלק. מפריע להם ההצלחה של עם ישראל. אבל זה, הסוף שלהם מגיע. השתבח שמו לעד. הנה, אוטוטו, אנחנו עד פורים נשמח בשמחה גדולה. אולי כבר לפני כן. אנחנו זין באדר, משה רבנו כבר, אנחנו יכולים כבר... ועל ידי הקדמה זו יתבהר אם ירצה השם כמה עניינים. והנה אות ק' היא המולכת בחודש אדר, ואות ה' בניסן, וכמו שנתגברה מלכות שמיים בחודש ניסן, על ידי אות ה', אז ככה רצתה המלכות של הסטרא אחרא להתגבר דווקא בחודש אדר. לכן לפי המדרש הגמרא גם אומרת שעשה היפילפור הוא הגורל מחודש לחודש. מה יצא לו חודש? אדר, הוא שמח. אז תמיד אנחנו אומרים שמח כי ראה שנפטר בו משה רבנו. אבל משהו שהוא שמח מעצם הזה שנפל לו באדר. למה? כי לפי מה שלמדנו עכשיו ודאי שהוא ישמח. כי חודש אדר זה עוד קוף, ועוד קוף זה המלכות של הסטרא אחרא. אמר המן, אם יצא לי חודש אדר משמיים. זאת אומרת, משמיים מסכימים על ידו שהמלכות של הסטרא אחרא הולכת להתגבר בעולם. בסוף מתי הייתה המפלה שלו? בט"ז בניסן, תלו אותו על העץ. כי בניסן, מה מתגבר? מלכות? מלכות ה', המלכות שמיים. אחר כך גם את כולם, למה הקדוש ברוך הוא חיסל את כולם באדר? להראות להם, זה כמו, אתה יודע, זה לתת להם בחודש שלהם, ולכן בי"ג באדר, קרה הנס הגדול. נקלו היהודים בכל... אבל המן עצמו, הוא חשב, הנה עכשיו אם יצא לי בחודש שלי, אז אני, איך אומרים, אני על הסוס, תרתי משמע. אבל בסוף הוא, תלו אותו על העץ. ועל ידי זה גידל המלך אחשוורוש את המן. הוא מספר הנוסף. וזה רמוז, מה שאנחנו אומרים, זה פלא מה שכותב פה הרב. כי יד על כס ים מלחמה להשם בעמלק מדור דור. אז מה הגמרא אומרת? למה זה נקרא כס יה ולא כיסא י' כ' ו' כ', כיסא השם? למה קיצרו פה את הכיסא לכס ואת שם השם קיצרו רק לי' כ'? מי מסתיר על האלף של הכיסא ועל הו' ה' של שם השם? זה עמלק, זה הכוח שלו. זה המלכות של הסטרא אחרא שהיא מסתירה על מלכות שמיים. לכן זה נקרא כי יד על כס יה. היד, מפני היד שנשתלחה במקדשך. היד הזאת של העמלק היא מכסה על כס יה. תעשו חשבון, כס יה. כס זה 60. כף וסמך. לא, 80, סליחה. בסדר? 80. ועוד י' כס יה זה המן. גימטריה המן. אז המן זה עמלק.
כל המהות של העמלק זה לחסות על שם השם. מתי ייגמר הסיפור שלו אחת ולתמיד? בקרוב, בעזרת השם. מתי? וכיסא דוד עבדך מהרה תכין, או תצמיח, תלוי בנוסחים. כיסא דוד. כיסא דוד גם עולה 95. 14 זה דוד, ועוד א' של כיסא זה 15, ועוד 8. 95. כיסא דוד, זה לא, כן, אבל הרגיל דוד. כן, זאת אומרת, כיסא דוד, בסוף, זה הדור שלנו, בעזרת השם, דור של משיח, שיתגלה כיסא דוד. תכף נלמד מה זה עולם הכיסא. היום יש לנו שיעור עמוק היום, אז נבין. אני רוצה רק באמת להגיד לך, אני בדיוק מתחיל את המבצע של הכיסאות. זה בדיוק. אז היום נלמד על הכיסאות של בית המדרש. זה הנושא של השיעור, אבל ברוחני. אבל אולי דרך זה תזכה לכיסאות גם, בעזרת השם בבית המדרש. אז מה הסוד של הכיסא תכף נלמד. אבל שיתגלה כיסא השם. אז כל מה שרצה נסכם את דברי אבני יששכר. כל מה שרצה המן, שהוא מסמל את המלכות של הסטרא אחרא, שהחודש שהוא שולט בו זה חודש, הוא לא שולט בחודש הזה, אבל האות של החודש הזאת זה אות קוף, שזה האות שלו, אז הוא חשב שעל ידי זה יהיה לו שליטה בחודש הזה, אבל בסוף התהפך עליו. ומה שהוא עשה, ככה בסוף הקדוש ברוך הוא, וככה בעזרת השם. הימים האלה אנחנו אומרים במגילה, נזכרים ונעשים בכל דור ודור. מפה אנחנו נכנסים, מוריי ורבותיי, לפרשת השבוע, שהיא מתחילה לעסוק בבניית המשכן. יש לנו תרומה, תצווה. אחר כך כי תישא החלק הראשון גם ממשיך לעסוק בנושא המשכן, שזה הקטורת ושמן המשחה. השלמה, רוב כי תישא זה בסוף מחזיר אותנו לסיפור של חטא העגל, של מעמד הר סיני, ואז ויקל פיקודי זה הביצוע. יש לנו 5 פרשות שעוסקות בבניין המשכן. הכלי הכי חשוב שהיה בבית המקדש זה ארון הברית, קודש הקודשים. שם היו מונחים הלוחות ושברי לוחות וספר תורה שכתב משה רבנו. זה המקום הכי קדוש. זה הדבר הכי קדוש היה לעם ישראל. ועד היום יש הרבה דעות איפה ארון הברית נמצא, אבל בעזרת השם עוד מעט גם זה יתגלה. אבל כרגע, זה מבחינתנו, זה הדבר הקדוש ביותר שהיה אי פעם בעולם, ששם השכינה, משם הייתה מדברת למשה רבנו, מבין שני הקירובים, וידבר אליו. אז בעשייה של הארון כתוב, ועשו ארון עצי שיטים, 2.5 אורכו, ואמה וחצי רוחבו, ואמה וחצי קומתו, וציפיתה אותו, לא וציפיתה, וציפיתה במיל רע, משון ציווי. וציפיתה אותו זהב טהור, מבית ומחוץ תצפנו, ועשית עליו זר זהב סביב. אומרת הגמרא, מסכת יומא, הגמרא מאוד מפורסמת, ועשית ארון עצי שיטים. ועשית שולחן, ועשו ארון עצי שיטים. אבל לעומת זאת, כל השאר מדבר בלשון יחיד. כמו, ועשית שולחן עצי שיטים, ועשית מנורת זהב טהור. בסדר? הכל בלשון יחיד. אז למה בארון כתוב, ועשו בלשון רבים? אומרת הגמרא, אומרים חז"ל, ארון הברית זה סמל לגדול הדור, לתלמידי חכמים שבדור. גדולי הדור הם בחינת, תכף נבין למה, הם בחינת ארון הברית, כמו שהזוהר הקדוש, כי הם מוסרי התורה, הם מלמדי התורה, ומעבר לכל, הם מקיימים את התורה, משתדלים לקיים אותה בשלמות, תכף נראה. אז זה בחינה של הארון. אז למה כתוב, ועשו ארון עצי שיטים? אומרת הגמרא, מכאן לתלמיד חכם שבני עירו מצווים לעשות לו מלאכתו. מצווים לעזור לו, כן, כמה שכל כולו עסוק בתורה, כן, כמו שהיה שבט לוי, ששבט לוי לא עבדו, כי הם לימדו תורה לעם ישראל, כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך השם צבאות שמו.
אז אם הוא כל היום צריך ללמד תורה לעם ישראל ולשפוט את עם ישראל, אז ממה הוא יתפרנס? עם ישראל היו מביאים מתנות כהונה וכו'. זה היה מאז ומעולם. אז לכן אומר, ועשו זה בני עירו. ומי נקרא אהרון? תלמיד חכם. זה מקור אחד. מקור שני כתוב בגמרא, מבית ומחוץ תצפנו, אבל זה לא כל תלמיד חכם. כדי להיות תלמיד חכם בהגדרה הזאת, יש גם הגדרה מדויקת. מה ההגדרה של אותו תלמיד חכם? מבית ומחוץ תצפנו, אמר רבא, כל תלמיד חכם, שאין תוכו כברו, אינו תלמיד חכם. מה הכוונה? אין תוכו כברו. תוכו זה הבפנים, כברו כלפי חוץ. כלפי חוץ הרבה יכולים להיראות כתלמיד חכם, אבל זה לא מספיק, כן? צריך שזה יהיה גם מבפנים. אומר הפנים יפות. פנים יפות זה היה מגדולי חכמי ישראל, בעל ההפלאה, היה גם גדול בתורה של הפשט וגם גדול בתורה של הפנימיות והחסידות. אז בפשט יש לו ספר ההפלאה, הרב הורוביץ. אבל בפנימיות, בחסידות יש לו ספר נקרא פנים יפות. אז הוא כותב ככה. מה הכוונה שאין תוכו כברו? אומר שאף שכלפי חוץ אותו תלמיד חכם, נראה שהוא עוסק בתורה לשמה, בבחינת זהב טהור. זאת אומרת, כלפי חוץ הוא נראה, הוא מדבר שהוא עוסק בתורה לשמה. אבל בתוכו, זאת אומרת, בפנימיות שלו, הוא עוסק בתורה שלא לשמה. יש לו כנראה פניות. הכוונה שלו היא לא טהורה ב100%. אז אם היא לא טהורה ב100%, זה לא נקרא תוכו כברו. אז כיוון שאינו בהשוואה אחת עם אהרון, כי אהרון הברית היה בו מבפנים זהב, מבחוץ זהב, אז אין לו דין שחייב לעשות כמו שעושים לאהרון הברית. אז אהרון הברית כתוב, ועשו אהרון, כולם צריכים לעשות? אז לא צריכים לעשות לו, כי אין לו גדר של אהרון הברית. אבל שואל הפנים יפות, אם אתה משווה את תלמיד חכם לאהרון הברית, ידוע שאהרון הברית, נכון שהוא מצופה מזהב, אבל איך ציפו מזהב? אז אומר רש"י הקדוש בשם חז"ל, שאהרון הברית זה בעצם היה 3 ארונות. ארון בתוך ארון בתוך ארון. מה הכוונה? בצלאל עשה ככה לשון חז"ל, 3 ארונות עשה בצלאל. הגדול היה מזהב, כולו מזהב, קטן ממנו היה כולו מעץ, וקטן ממנו בתוך העץ היה מזהב. אז אם עכשיו אני מסתכל עכשיו ממבט על 3 ארונות האלה, אני רואה זהב, אני רואה עץ, ואני רואה בתוך זהב. ומלמעלה ישבה הכפורת שכולה זהב. וגם ציפו את כל הרווח הזה. אז אם אני מסתכל, אני רואה רק זהב. אבל בתוך הארון מה היה? עץ. עצי שיטים. אז פעם הסברנו שיש גם עניין, הזהב זה הכי יקר. אבל הזהב הוא מת. אין בו צמיחה, אין בו גדילה. לעומת זאת העץ, יש בו כוח של צמיחה. לכן בתורה צריך גם כל הזמן. אבל לפי הפשט, ודאי שהזהב זה הדבר הכי גבוה מאוד. גם הוא יש לו... כן. כן. אז מה הנקודה פה? אומר הפנים יפות, מבית ומחוץ תצפנו, 3 ארונות עשה בצלאל, 2 של זהב ו1 של עץ. ו4 כתלים ושוליים לכל אחד, ופתוחים מלמעלה, ונתן של עץ בתוך של זהב, ושל זהב בתוך של עץ, וחיפה את השפה העליונה בזהב, נמצא מצופה זהב מבית ומחוץ. זה לשון רש"י. אז אומר הפנים יפות, בשם ערוגת הבושם. מה שכתוב בגמרא, אמר רב יהודה, אמר רב, אמרנו, מה זה אין תוכו כברו? הכוונה שהוא לומד תורה לשמה כלפי חוץ, אבל כלפי פנים, זה לא 100% לשמה. אז אומר, רגע, אבל יש לנו גמרא שאומרת, אמר רב יהודה, אמר רב, לעולם יעסוק אדם בתורה והמצוות, אף על פי שלא לשמה. שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. שואל התוספות, רגע, אבל הכתוב, אחר אומר, כל שלומד תורה שלא לשמה, נוח לו שלא נברא.
אז איך אתה אומר לי לעולם יעסוק בתורה, אפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה? הרי כתוב שאם הוא עוסק שלא לשמה, נוח לו שלא נברא, אז עדיף שלא ילמד. אז מתרץ התוספות, גם בלא לשמה יש סוגים. ותרצו, מה זה הכוונה שלומד שלא לשמה? זה מי שלומד להתייהר. למה הוא לומד? כדי שיראו כמה הוא יודע. כן. או לקנטר, לנגח, ולקפח את חבריו בהלכה. הוא לא לומד כי באמת הוא רוצה ללמוד. או בדורות האחרונים יותר קשה, הוא לומד באוניברסיטה, כן? יש כאלה גם אולי שלומדים באוניברסיטה כי רוצים ללמוד תורה, אבל הרוב שלומדים באקדמיה, הם לא לומדים את התורה כדי לקיים את התורה, כדי לנגח, כדי לקנטר. אז על זה באמת נוח לו שלא נברא. אבל מי שלומד את התורה על מנת לקיים את התורה, גם אם עדיין הוא לא הגיע למדרגה שלא לשמה, סליחה, שלשמה, ילמד שלא לשמה, אבל לאט לאט בעזרת השם, הוא יגיע למדרגה שלשמה. אז הוא מסביר את זה כך. מה הכוונה שעדיין אינו במדרגה של לעסוק בתורה לשמה? אז הוא אומר, יעסוק בתורה אפילו שלא לשמה. הוא מבאר את זה כך, כי בתחילת דרכו של אדם, לפני שמשיג את אור התורה, כדי שאדם יגיע למדרגה רוחנית שכל הלימוד תורה שלא לשמה, זה לא כל אחד יכול, זה מדרגות. אז הוא אומר, בהתחלה קשה מאוד ללמוד תורה לשמה. אבל עם כל זה, צריך שלפחות מה יהיה לו? רצון ללמוד לשמה. השתוקקות להגיע ללמוד לשמה. זה כמו שהרמב"ם כותב, שילד שהוא קטן, איך אני אשכנע אותו ללמוד תורה? אז שהוא קטן מאוד, נותנים לו סוכריה. עוד טיפה גודל, נותנים לו שוקולד, נותנים לו זה, אחר כך נותנים לו אופניים. נו, אבל אחר כך הוא גודל, כבר זה עומד על דעתו. אז לא, אם תקן לו כבר אוטו ואופנה, אז הוא כבר לא ילמד תורה. בסדר? זאת אומרת, יש שלבים, מה כן אפשר לקנות כדי שהוא יישאר בתורה. אם תיתן לו כבר דברים שימשכו אותו החוצה, כן, הוא כבר ישכח מהתורה. אבל אחרי שהוא כבר גדל, הוא אומר לו, תשמע, אם תלמד תורה, אתה תהיה תלמיד חכם, אתה תהיה רב, יכבדו אותך, יהיה לך כבוד. זה הרמב"ם כותב בעצמו. אבל אחר כך שהוא כבר טוען את התורה, אז אתה רואה שגם הרמב"ם, שהוא סרטט את הקו, הוא אומר, אין מציאות שאדם לכתחילה יהפוך להיות, חוץ מיחידי סגולה בדורות, שנולדו כמלאכים, כמו משה רבנו וכו'. אבל רוב בני אדם, אתה צריך לבנות לו סולם, שיהיה לו, כן, שיוכל לטפס. אבל הוא אומר, אבל לפחות, גם שאדם לומד שלא לשמה, אבל שיהיה לו השתוקקות להגיע לשמה. שהוא ידע שהתכלית בסופו של דבר להגיע למדרגה של לשמה. אז הוא אומר הרב, זה בדיוק כמו 3 ארונות. כלפי חוץ הוא לומד תורה, ונראה שהוא לומד תורה לשמה. הנה הוא משקיע, יש לו סדר יום, אבל מבפנים הוא עדיין עץ פשוט. הוא עדיין לא הגיע למדרגה של לימוד תורה לשמה. הוא עדיין לא זהב מבפנים. בפנים עדיין הוא עץ, פשוטק לעץ. אבל לפחות הבתוך שלה בפנים, ברצון שלו, בהשתוקקות שלו, הוא זהב. אז הוא אומר, מצוין, בסדר. תשאיר אותו ככה לאט לאט. כן, בדיוק. אז אם לאט לאט, בעזרת השם, יש לו באמת הרצון הפנימי הזה, זה הכוונה, זה גם הדגש, שמתוך שלא לשמה. מה הכוונה? מתוך שלא לשמה. נכון, הוא כרגע לא לשמה, אבל בתוך הזה יש לו... זה מה שהכוונה מבית ומחוץ, תצפנו, כן, שלפחות יהיה לו את הנקודה, את הרצון ללמוד לשמה. אבל אם חס ושלום, יש לו כוונה לקנטר או לנגח, או... זה עדיף שלא ילמד. כן. אפילו פעם שמעתי מישהו שאמר, עדיף שיקרא עיתון ולא ילמד. אם חס ושלום, כן, אם המציאות שלו זה רק לקנטר ולנגח את התורה, עדיף שלא ילמד. אז מפה הרב מביא אותנו לסוגיה עצומה. ידוע, על הפסוק יש גמרא מפורשת, שבשעה, הרב יהודה אמר, בשעה שביקש הקדוש ברוך הוא לברות את האדם,
אז לפני שהוא ברא את האדם, ברא כת אחת של מלאכי השרת. ואז הקדוש ברוך הוא התייעץ איתם. לא שהקדוש ברוך הוא, תכף נראה, צריך להתייעץ עם מלאכי השרת. הקדוש ברוך הוא צריך להתייעץ עם אף אחד. אבל כתוב ברש"י בשם חז"ל, הקדוש ברוך הוא לימד אותנו דרך ארץ, דרך הענווה, שגם אם אתה אדם חשוב וגדול וחכם, תמיד תתייעץ. אבל אם הקדוש ברוך הוא יתייעץ, גם אתה יכול, גם לך מותר. ואז הקדוש ברוך הוא שאל את המלאכים, מה אתם אומרים? נברא את האדם, שאלו המלאכים את הקדוש ברוך הוא, תגיד לי, האדם הזה שאתה רוצה לברוא, מה הוא הולך לעשות? אמר להם כך וכך, כוונה, אמרו, רגע, יש מציאות שהוא לא ישמע לך? אמר להם, כן, יש לו בחירה. אמרו לו, אם זה כך, עדיף שלא תברא אותו. אמרו לפניו ריבונו של העולם, מה אנוש כי תזכרנו? ובן אדם כי תפקדנו, מה פתאום? מה עשה הקדוש ברוך הוא באותו רגע? הושיט אצבעו הקטנה ביניהם ושרף אותם. שואל פה הרב, רגע, אני לא מבין. מישהו חס ושלום הכריח את הקדוש ברוך הוא להתייעץ עם המלאכים? לא. הוא בחר להתייעץ איתם. כשאתה מתייעץ עם מישהו, אתה מצפה שהוא יכול להגיד לך כן, הוא יכול להגיד לך גם לא. אז אתה מראש בחרת להתייעץ איתו. אז אם בחרת להתייעץ איתו, אתה לא חייב לקבל את מה שהוא אומר, אבל למה לשרוף אותו? נכון? ואם בסוף הוא שרף אותם, אז איזה ענווה אני לומד פה מהקדוש ברוך הוא? הרי כל המטרה של המדרש הזה, הקדוש ברוך הוא לא צריך את המלאכים. ללמד אותנו ענווה. אז איזה ענווה זו שאתה מתייעץ עם מישהו, ואם אתה לא מקבל, אתה שורף אותו? זה נקרא ענווה, חס ושלום. זה לכאורה לא מסתדר. אתה יודע, את המדרש שאנחנו מכירים כל כך הרבה שנים, אבל לא חשבנו על השאלה הזו כך. שאלה חזקה, שאלה אמיתית. אז איזה דרך ארץ יש פה? כדי להבין את זה, הרב מביא אחד הסיפורים הכי מבהילים שהיו בגמרא. מבהילים שקשה לנו, אנחנו אנשים פשוטים להבין את זה. הגמרא מספרת, מאוד סיפור מפורסם, שהיה הרי מחלוקת בין רבי אליעזר, לא רבי אליעזר, סליחה, בין רבן גמליאל לבין רבי יהושע, ורבן גמליאל שהיה נשיא, אז הוא ציער קצת מה זה ציער אותו? כי רבן גמליאל הוא הנהיג ביד רמה, הנשיא ישראל. רבי יהושע, כמו שהיה, והיה כמה מקרים שהם חלקו ביניהם, מה הכוונה ציער אותו? כמו בקידוש החודש, במסכת ראש השנה, אמר לו, תבוא לפי החשבון שלך, שיוצא לך יום הכיפורים, תניע את הרכב, תבוא אליי. והוא התבטל, והוא בא לפניו, וגם בסיפור של קריאת שמע עם רבי שמעון בר יוחאי, ואז הוא בא והעמיד אותו, ולא הושיב אותו. אז חכמים ראו את הדבר הזה, אמרו אם זה כך, די, אי אפשר להמשיך בצורה כזאת, אנחנו מורידים את רבן גמליאל מהנשיאות, אמרו בוא נמלא את רבי יהושע, אי אפשר, זה חס ושלום ביזיון לרבן גמליאל. אמרו אולי נמלא את רבי עקיבא, אמרו לו רבי עקיבא אין לו זכות אבות, כי הוא בן גרים, חס ושלום יקפיד עליו רבן גמליאל, לא יהיה לו גב. תראו מה זה כוח של זכות אבות. אמרו את מי נמלא? את רבי אלעזר בן עזריה. היה סך הכל בן 18. הרי אני כבן 70 שנה, אין לו זקן לבן, צמח לו וכו'. אז הגמרא מספרת שביום שנכניסו את רבי אלעזר בן עזריה לבית המדרש, סילקו את שומר הפתח של הבית מדרש. מה זה שומר הפתח? רבן גמליאל היה לו קו. הקו שלו אומר, הוא מינה שומר בחוץ, והוא הכריז, מי שאין תוכו כברו, לא ייכנס פה לבית המדרש. אם אתה רוצה להיכנס לבית מדרש של רבן גמליאל, נשיא ישראל, אתה צריך להיות מושלם, תוכו כברו. אם אתה עומד בקריטריון, בכבוד. אם לא, תשאר בחוץ. ואז, או תכף נראה, שאלה יפה, תכף נראה. לא, זה לא פשוט, לא פשוט. אבל רגע, בוא נראה מה קרה. ביום שרבן גמליאל הורידו אותו, בסוף החזירו אותו, עשו אחר כך רוטציה, אבל ביום שהורידו אותו, בא רבי אלעזר בן עזריה, אמר שומר הפתח,
נתנו פיצויים. שחררו אותו. בלשון הגמרא סילקוהו, תכף נבין למה זה נקרא סילקו, זה לשומר הפתח. באותו יום כתוב שהתווספו לבית מדרש, יש אומרים 200 ספסלים, 400 ספסלים, את אומרת כאילו פתאום בית המדרש צמח. עכשיו הגמרא אומרת חשה דעתו של רבן גמליאל, אז אמרו, הראו לו בחלום, קדים ריקים, תחשוב ש... אבל בסוף הגמרא אומרת, ולוי, אלא כדי שלא תחלש דעתו, פייסו אותו. שואל הרב, פה, מביא פה דבר פלא. הוא מביא את זה בשם האמרי יוסף. האמרי יוסף מספינק היה מגדולי החסידות. והוא מביא בשם רבו, המהרי מזידיצ'וב, שהביא בשם רבי מנחם מנדל מרימינוב, שהיה מגדולי החסידות. והוא שואל כך, תגיד לי, אם השומר יושב על פתח בית המדרש, אז זה לא אחד שנמצא בתוך בית המדרש. מי שנמצא בתוך בית המדרש הוא אדם גדול. אם היית שם בפתח איזה תנא, אז הוא יכול לזהות מי תוכו כברו, מי לא תוכו כברו. אבל אם שמת איזה שומר מחוץ לבית המדרש, תגיד לי, מה היה לו, מגנומטר רוחני? שהיה בודק את האנשים, מי תוכו כברו, מי אין תוכו כברו? מגנומטר של מתכות יכול לגלות, אבל אדם פשוט, איך יכול לגלות מי תוכו כברו? אפשר להגיד בפשט, אולי מהפחד, שאנשים שמעו את הדבר הזה, לא רצו להסתכן, שלא פתאום רבן גמליאל להסתכל עליהם. אבל תראו מה אומר הרימינוב. זה פלא פלאות מה שהוא כותב. אלא, הרי ברור שלא היה אחד מגדולי החכמים. אם כן, מניין ידע שומר זה? איזה תלמיד חכם תוכו כברו, ואיזה אין תוכו כברו. אלא תרץ, וככה מביא האמרי יוסף. כי מדברי רבן גמליאל שהיה אומר דיבורים אלו, רבן גמליאל אמר, מי שאין תוכו כברו, הוא אומר, מהדיבורים של רבן גמליאל נברא מלאך. והמלאך הזה הוא היה שומר שעל פתח בית המדרש. שמעתם? כי בן אדם לא יכול, מי יכול לזהות דבר כזה? עכשיו, יכול להיות שזה המלאך שרואים אותו, ויכול להיות שהמלאך הזה מבחינה רוחנית עמד שמה, ובאמת כל מי שלא היה תוכו כברו, לא יכל... הוא מעצמו לא יכל להיכנס לתוך האש הזו. תראו מה זה רבן גמליאל, מהדיבורים שלו, נברא מלאך. והמלאך הזה מנע מאותם אנשים שאין תוכם כברם מלהיכנס. והוא היה שומר הפתח. נו, ומה קרה כשנעשה רבי אלעזר בן עזריה הנשיא? אומר, התבטלה הגזרה. אומר, ברגע שהתבטלה הגזרה, אז את המלאך הזה מה עשו לו? העלו אותו. אמרו לו, סיימת את תפקידך, אתה... תכף נבין מה הכוונה. והעלה אותו המלאך לעולם יותר גבוה. תכף נבין את הסוד שבדבר. וזה מרומז בדברי הגמרא, אומר אמרי יוסף, סילקוהו. סליק בארמית זה עלה. זה לא הסתלק. כשאתה מסלק מישהו מהחדר, אתה מוציא אותו מהדלת. אבל בלשון הגמרא, סליק זה עלה. כמו סליק לאיגרא, עלה לגג. אז לא מדובר פה שסילקו, הכוונה, קראו לו לשימוע, לשומר הפתח, כתבו לו מכתב פיטורין ושלחו אותו הביתה. לא. סילקו, הכוונה, העלו אותו למקום גבוה. מה הכוונה? אם זה מלאך, אתה יכול לעלות מלאך למקום גבוה? מה? אז אומר פה כך. וכי בני אדם יכולים להעלות מלאך? אתה יכול לברוא מלאך, אבל אתה יכול להעלות מלאך. מה זה להעלות מלאך? בן אדם יכול לעלות מקומה ראשונה לקומה 100, דרך מעלית, בסדר. אבל, או דרך מדרגות. אבל, לא יודע אם הוא יגיע לקומה 100, אלא אם כן הוא ספורטאי. בסדר? אבל, מלאך, איך אתה יכול לעלות מלאך ממדרגה למדרגה? אז, יש לנו את הגמרא המפורסמת שכולכם מכירים. אמרו עליו, על יונתן בן עוזיאל. בשעה שהיה יושב ועוסק בתורה, כל עוף שפורח עליו מיד נשרף. מה זה? מה הכוונה? מה יוצא לו עשן מהראש? שכל ציפור שהיה עובר מעליו, לא היה עומד בטמפרטורה והיה נשרף? מוריי ורבותיי, מה זה הגמרא הזו? אלא אומר הזוהר הקדוש, מה זה עוף? עוף זה מלאכים.
שנאמר בפסוק, כי עוף השמיים יוליך את הכל, ובעל כנפיים יגיד דבר. מי זה בעל כנפיים יגיד דבר? זה מלאכים. כל מלאכים שהיו עוברים מעל יונתן בן עוזיאל, שקברו בעמוקה, שהיה לומד תורה, היו נשרפים. מה זה נשרפים? מה, היה שורף מלאכים? מה זה, מוריי ורבותיי? אלא אומר הרבנו אריז"ל כך. אנחנו אומרים, והאופנים וחיות הקודש, יש לנו מלאכים, יש לנו חיות הקודש, יש לנו אופנים ויש לנו שרפים. זה לא אותו דבר. כל שם זה מדרגה. אז אומר הרב, דע לך, מלאכים, מה שנקרא מלאכי השרת, הקומה הרוחנית שאני תכף נלמד בארבע עולמות, מלמטה עשירה, עשייה, יצירה, בריאה ואצילות. יצירה במלאכים. יפה. המלאכים זה בעולם היצירה. אבל זה לא כל המלאכים. יש מלאכים שנקראים שרפים. השרפים הם בעולם הבריאה. הם בעולם גבוה, גבוה יותר. אז זה אומר, מלאכים נקראים עומדים. כמו שכתוב, שרפים עומדים ממעלו. 6 כנפיים, 6 כנפיים לאחד. כי מלאך, לא משנה באיזה קומה הוא נמצא. בין המלאך שנמצא בעולם היצירה, בין המלאך שנמצא בעולם הבריאה, בסדר? הם לא יכולים לעלות לקומה אחרת. אבל בני אדם, מה הם נקראים? ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. בן אדם הוא נקרא מהלך. לעומת מלאך שהוא נקרא עומד. מלאך הוא קדוש, אבל הוא לא יכול לעלות מדרגה. אדם הוא נקרא מהלך. מהלך זה מתקדם. הוא כל הזמן יכול להתקדם, לעלות עוד מדרגה ועוד מדרגה. אז אומר השלה הקדוש, מהלכים הם בני אדם שאינם נולדים בשלמות. מקבלים מדרגה בסיסית, אבל ככל שהם מסגלים לעצמם תורה ומצוות, הם עולים עוד מדרגה ועוד מדרגה ועוד מדרגה. רק צריך להיות מהלך משלמות לשלמות. אבל המלאכים נקראים עומדים. שמתחילת יצירתם הם בשלמות, האחרון עומדים במעמדם. הם לא יכולים להשתנות. יפה. וכן זהו שהפליאו חכמינו. מה, אתה יודע מה הייתה המדרגה של יונתן בן עוזיאל? כי בעת עוסקו בתורה בקדושה ובטהרה, בעולם הזה, שהוא עולם העשייה, כל עוף שפורח עליו, כל מלאך שהיה פורח עליו, שהמלאך הזה בא מעולם היצירה, היה נשרף והיה עולה למדרגה של שרף ועולה למדרגה של בריאה. שמעתם פעם כזה דבר? יושב פה תנא, נכון, שהוא תנא קדוש, שגדול תלמידיו, זה היה, כתוב ש80 תלמידים היו לו להלל הזקן, נכון? קטן שבא עם רבי יוחנן, גדול שבא עם יונתן בן עוזיאל. שואל את הגמרא, מה, שאתה אומר קטן וגדול, במה זה בא לידי ביטוי? להבדיל אלף אלפי הבדלות, בענייני העולם הזה, אתה אומר, יש לו תואר ראשון, תואר שני, תואר שלישי, פרופסור, בסדר? זה יש לו, זה נקרא עשיר, מיליונר, מיליארדר, טריליונר, לא יודע מה. יש הגדרות, זה חגורה לבנה, שחורה, חומה, לא יודע מה. יש מדרגות, שאתה אומר לי קטן, גדול, במה זה בא לידי ביטוי? אז הוא אומר, רבי יוחנן קטן, שהיה יודע, מקרא, משנה, ספרי, ספרה, אביות דהוויה ורבה, כל מעשה מרכבה, מעשה בראשית, שיחת המלאכים, שיחת התקלים, שיחת העופות. שואלת הגמרא, תגיד לי, אם זה הקטן, זאת אומרת, מה זה קטן? אז מה הגדול? זה קטן של הלל הזקן, יודע את כל התורה כולה, כל החוכמות שבעולם הוא יודע, זה הקטן. אז אומרת הגמרא, אם זה הקטן, מה זה הגדול? הגדול. כל עוף שהיה פורח מעליו היה נשרף. זה, אתה אומר זה. מה זה אומר? זאת אומרת, בידיעות, כל 80 תלמידים של הלל, כולם היו מושלמים. זאת אומרת, את הידיעות כולם, את כל התורה כולה, בכל מכמניה, בכל חלקיה, כל 80 ידעו. אלא כל אחד, מה הייתה המדרגה הרוחנית שלו, לאיזה השגות
הוא זכה להגיע מעבר לידיעות. אז הוא אומר, יונתן בן עוזיאל היה יכול לרומם לא רק את הבני אדם, יכול לתקן גם את המלאכים. הוא יכול לרומם אפילו מלאכים שהם עומדים. אז כל מלאך שהיה עובר עליו, מלאך מעולם היצירה, מהקדושה של התורה של יונתן בן עוזיאל, הוא היה נשרף והופך להיות שרף. מה זה עם ישראל, מוריי ורבותיי? זה אי אפשר, זה פלא פלאות מה שכתוב פה. אז הוא אומר, וזה הכוונה, בעת עוסקו בתורה בקדושה ובטהרה, בעולם הזה שעולם העשייה, כל עוף שפרח מעליו, כל מלאך שהיה פורח עליו בעולם היצירה, מיד נשרף, מיד זכה להיות שרף. אז הוא אומר רש"י הקדוש, מה זה כל מלאך היה נשרף? תראו, זה לשון של רש"י. נשרף שהיו מלאכי השרת מתקבצים סביביו לשמוע דברי תורה מפיו. אז זה ממש מתאים. זאת אומרת, זה לא שכאילו, תחשבו עכשיו, הוא יושב לומד, ובמקרה אף איזה מלאך, איך אומרים, הוא לא ידע שיש פה שדה מגנטי, מה שנקרא, והוא, איך אומרים, מסכן, הוא פגע בו איזה קרינה והוא נשרף. ככה זה נשמע, כביכול, חס ושלום. לא, מה פתאום, להפך. הוא היה מתחיל ללמוד תורה, המלאכים היו מתקבצים סביבו לשמוע את התורה שלו. למה? יש להם תורה למעלה, אצל הקדוש ברוך הוא. אבל הם ידעו שמהתורה שלו, יש לו יכולת לרומם. למה דווקא התורה שלו? ומי אלה המלאכים האלה? אז כדי להבין את זה, הרב פה גם קצת מעריך להסביר מה זה 4 עולמות. אז יש לנו ידוע, ככה מביא האור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא שברא את הבריאה, אז קודם כל ברא 4 עולמות. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, מה שנקרא ביע. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אומר עולם האצילות, למה נקרא אצילות? כי הוא נאצל מהבורא. זה המקום הראשון שכביכול הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו, ונכנס לתוכו כדי שהוא יוכל, כי הקדוש ברוך הוא זה אין סוף, אתה לא יכול לברוא עולם אם אתה לא מצמצם. כמו להבדיל, אתה לא יכול לקבל עכשיו מתח גבוה מהלוח שלך בבית. כל שכן מעמוד חשמל, כל שכן מהעמוד הראשי, כל שכן מהתחנת כוח בדשנים או בחדרה, בסדר? אין מציאות כזאת. אתה חייב שנאים, אתה חייב לצמצם. אם זה יבוא בצורה ישירה, הכל יתבטל. אז מה זה ברוחניות? זה על אחת כמה וכמה. אז הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו, ונכנס בתוך עולם האצילות. אבל אומר רבי חיים ויטל, בעולם האצילות אשר שם הקדוש ברוך הוא יושב ועוסק בתורה. כי האצילות כולו נאצל, כולו רוחני. אחר כך יש לנו עולם הבריאה. עולם הבריאה הוא נקרא גם עולם הכיסא. למה נקרא עולם הכיסא? כי שם נמצא כיסא הכבוד. מה הכוונה כיסא הכבוד? למה הקדוש ברוך הוא צריך מקום לשבת? הקדוש ברוך הוא זה לא בן אדם, אבל זה ברוחני. אבל למה זה נקרא כיסא הכבוד? אומרים חז"ל, כי כביכול שם בעולם הבריאה הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא כבודו לשפוט את כל הנבראים. כמו שכתוב, מלך במשפט יעמיד ארץ. ומאיפה שורש נשמות ישראל? מתחת כיסא הכבוד. עיין ערך השיעור הקודם שלמדנו. הראה לו כעין מטבע של אש מתחת כיסא הכבוד. מה זה מטבע של אש? שורש נשמות ישראל. שורש נשמות ישראל מאיפה נחצבו? מעולם הבריאה. אז יוצא מפה ששורש נשמות ישראל מאיפה הם? מהבריאה. ולעומת זאת רוב המלאכים מאיפה? מעולם היצירה. לכן אתה שואל, איך יכול להיות שיהיה כוח ליונתן בן עוזיאל לתקן מלאך? כי יש לו נשמה, והנשמה של יונתן בן עוזיאל, שהוא זכה לתקן את הנשמה שלו בשלמות, והשורש שלה הוא נמצא מתחת כיסא הכבוד בעולם הבריאה. אז יש לו יכולת למשוך מצד שורש נשמתו מלאך מעולם היצירה, לעלות אותו לעולם הבריאה. אבל אם הוא לא היה לו שורש מתחת כיסא הכבוד, אין מציאות שהוא יוכל למשוך. לכן בלשון הזוהר הקדוש נטל הקדוש ברוך הוא את הנשמה הטהורה מתחת כיסא הכבוד להיות מהירה בגוף. וכל הנשמות נגזרו מתחת כיסא הכבוד. הנשמות ישראל
מתחת כיסא הכבוד נחקקו. ושורש נשמתה מעולם הבריאה. לכן דווקא אצל האדם מה כתוב? ויברא אלוהים את האדם. אבל לעומת זאת בכל השאר מה כתוב? וייצר. נכון? יצירה. אבל אצל האדם מה כתוב? ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו. גם את האור. את הגוף שלו אמנם הוא הביא מפה, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. זה את הגוף שלו. אבל שכתוב זה, ויברא אלוהים את האדם בצלמו. הנשמה, נשמות ישראל מהבריאה. לכן ויברא. ולכן, מי נמצא חקוק בכיסא הכבוד? יעקב אבינו. למה דווקא יעקב אבינו? כי שורש נשמות ישראל זה יעקב אבינו. הוא הביא את י"ב שבטים, טהורים, מיתתו שלמה. לכן הדמות שלו חקוקה מתחת כיסא הכבוד, הכוונה, בעולם הבריאה, כי שם השורש נשמות ישראל. ולכן, גם יהודי, שהוא לא עדיין במדרגה של תוכו כברו וכו', או יותר גרוע מזה, גדולת תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. זאת אומרת, כל יהודי יכול בסופו של דבר, בכוח של תשובה, להגיע לשורש נשמתו עד כיסא הכבוד. אם נאמר במאמר מוסגר, זו הייתה נקודה, זו הטעות הכי קשה של המן. המן עשה הכל לפי הספר של הסטרא אחרא. מה זה לפי הספר? הרי מה למדנו בשיעור הקודם? הוא אמר, מה זה עם ישראל? אני קונה אותם בכסף. למה הוא חשב כך? כי באמת באותו דור, שעם ישראל היו מפוזרים ומפורדים, וגם מבחינה רוחנית המצב שלהם לא היה מזהיר, לצערנו. אם הם נהנו מסעודתו של אותו רשע, וגם באותה סעודה, גם כתוב שהוא טימא אותם בנשים נוכריות וכו' וכו'. אז אמר המן, אם הצלחתי להראות שהעם ישראל נראים כמו הגויים, אז בעצם העם ישראל איבדו את המדרגה שלהם. אם הם איבדו את המדרגה שלהם, אז אפשר לעשות להם הכל. זה מה שעשה עמלק, אשר קרחה בדרך, הוא בא וטימא אותנו. הוא לא יכול, ידע עמלק שאי אפשר להילחם בנו אם עם ישראל הוא קדוש וטהור. אבל כיוון שהעם ישראל היה בספק, היש השם בקרבנו עם עין, קירר אותם, ברגע שהוא קירר אותם או טימא אותם, אז הוא יכול לבוא לתקוף אותם. נכון, על אותו עיקרון. אז יוצא מפה, כל עוד עם ישראל הם קדושים, אתה לא יכול לגוע בהם. אבל ברגע שאתה מוריד אותם מדרגה, אז אתה יכול חס ושלום. אז הוא חשב שברגע שעם ישראל ישרו קו עם אחשוורוש, עם המן, מבחינה רוחנית, אז הם איבדו את השמירה. איבדו את השמירה, אפשר כבר ללכת על הראש שלהם עד הסוף. מה הוא לא ידע? שגם כשעם ישראל כלפי חוץ, חס ושלום נראים כמו גויים, כמו לדוגמה שבא מקטרג, מה אמר בנובה? תראה, הנה עלנו ועלנו. אם בשבת, בשמחת תורה, רוקדים ומאבדים את הדעת מול כל מיני צורות של... אז מה ההבדל בינם לבין... ככה המקטרג חשב. ומכוח הקטרוג הזה, הוא הצליח לעשות מה שהוא עשה. מה הוא לא ידע, המקטרג? שברגע שיהודי, בשנייה אחת, אתה לוחץ על, איך אומרים, חזק מאוד על הכפתור, פתאום כולם צעקו שמע ישראל, פתאום כולם עשו תשובה. זאת אומרת, יהודי, בשנייה אחת, הוא יכול להגיע עד כיסא הכבוד. זה לא ידע המן. זה הייתה הטעות שלו. את זה הוא לא ידע, את הסוד הזה. הוא הסתכל עליהם רק כלפי חוץ. הוא אומר, כלפי חוץ הם נראים כמו הגויים. אם נראים כמו הגויים, זהו, גמרתי אותם. הם שלי, אני קונה אותם בכסף, ואני עושה בהם כטוב בעיניי. אבל הוא לא ידע שברגע אחד, לך כנוס את כל היהודים, נמצאים בשושן, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, פתאום בשנייה אחת, כל המערכת התהפכה. בלילה הוא נדע שנת המלך, ופתאום כל ההצלחה שלו, עד היום הכל הלך לו 100. פתאום מאותה שנייה הכל הולך לו הפוך. זהו, כל המערכת מתהפכת בשנייה. את זה הוא לא ידע. הוא לא ידע ששורש, הוא חשב שעם ישראל ברגע שהם לא שומרים תורה ומצוות, הם חלק מעולם העשייה. עולם העשייה זה גם הגויים. אבל הוא לא ידע ששורש נשמות ישראל תמיד איפה נמצא? מתחת כיסא הכבוד. ושהוא נמצא מתחת כיסא הכבוד, אז בשנייה אחת עם ישראל
יכולים להפוך את הכל. זה מה שהוא לא ידע. אבל לא רק שהוא לא ידע את זה. זה כל הסוד של השיעור, שאפילו המלאכים בבריאת העולם לא ידעו את זה. זה כל הוורד של השיעור. מה זה הקטרוג של המלאכים? תגידי, מה הקדוש ברוך הוא מתייעץ איתם, נכון? מה אמרו לו המלאכים? תשמע, האדם הזה מה מעשיו? הכוונה, הוא הולך להיות בעולם העשייה. אם הוא בעולם העשייה, איך אומרים? תדע לך, ריבונו של העולם, צפה פגיעה. מה יצא ממנו? שים אותו בעולם העשייה, תן לו כל היום AI, תן לו כל היום הנאות, יחטות, בלגנים, חומרים. מה אתה רוצה שיצא ממנו? מה יצא ממנו? מה האנוש כי תזכרנו ולאדם כי תפקדנו? מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן את אצבעו הקטנה ושרפם. שאלנו, תגיד לי, זה ענווה חס ושלום? כאילו, אתה מתייעץ איתו ואז אתה שורף אותו? מה הכוונה שרף אותם? אומר פה הרב, חידוש עצום. הקדוש ברוך הוא את אותם מלאכים, העלה אותם ממדרגה של מלאכים מעולם היצירה. הם היצירה, מסתכלים על האדם בעשייה, חבל. תשאיר את הכל אצלנו, אנחנו ביצירה, מה אתה יורד למטה? מה עשה הקדוש ברוך הוא? העלה אותם, שרף אותם, הפך אותם להיות שרפים. שרפים נמצאים בעולם הבריאה. מה יש בעולם הבריאה? שורש נשמות ישראל. אמר להם, אתם לא יכולים ככה להגיד על עם ישראל. תראו את הנשמות, בואו תראו בכלל מאיפה, מה זה שורש נשמה של יהודי. לא היה כאלה שזעקו לקדוש ברוך הוא ועשו תשובה והקימו בתים. אנחנו מעשים שבכל יום. כל הדור הצעיר, השם ישמור אותם. קדושים וטהורים עם ישראל, איזו התעוררות יש היום בעם ישראל. דווקא מתוך אלה, מתוך כל הקטרוגים. הנה, תראה איך הם נראים, תראה מה הם עושים. חכה, לאט לאט. אני רק אעורר להם את השורש של הנשמה ותראה לאיפה הם יגיעו. זה שורש נשמות ישראל. לכן, מי אלה המלאכים שבאו ליונתן בן עוזיאל מהרב? זה לא סתם מלאכים. אותם מלאכים שקטרגו בבריאת העולם. מלאך ברוך חכו. בואו, לכו תראו מה זה יהודי. מה זה אדם שלם? מה זה יהודי בעולם העשייה? לכו תשמעו תורה ממנו ותראו שבכוח התורה שלו הוא מעלה אתכם. אז תבינו בכלל מה זה. לכן אומר רש"י, היו המלאכים מתקבצים סביבו, שהיה לומד תורה, כי יודעים שבכוח התורה שלו יכול לתקן אותם. גם אצל ישעיה, שהיה עוד כן. משם, זה מוריי ורבותיי, סוד עצום להבין מה זה כוח נשמות ישראל. לכן, נחזור לנקודה. מה היה הסיפור עם רבן גמליאל? רבן גמליאל, הוא אומר, שמע, מי שאין תוכו כברו, אני מצטער. הוא לא יכול להיכנס לפה. פה זה בית מדרש, קדוש. באמת, דברי המלאך עומד בפתח, אף אחד לא יכול להיכנס. בא רבי אלעזר בן עזריה, היה קודש קודשים, למרות שהיה צעיר. הוא אמר למלאך הזה, אני עכשיו מעלה אותך למעלה. מה הכוונה מעלה אותך למעלה? מה הכוונה מסלק אותו? לא מפטר אותו. העלה אותו לעולם עליון, שיהיה לו ראייה, שיבין מה זה שורש נשמות ישראל. שגם אם הוא לא נראה לך, אבל תדע לך שהוא... ניצוץ גדול. אבל לפחות מה כן אמרנו? שיהיה לו לפחות כוונה ללמוד לשמה. גם אם הוא לא נמצא שם. אבל אם הוא לקנטר, ודאי שלא ייכנס לפה. זה בסדר. זה לא השתנה. לכן זה הרמז של ארון הברית. 3 ארונות יש פה. זהב בחוץ, זהב בפנים. אבל באמצע עץ, הוא כרגע עץ. כן, אבל יש לו עדיין את התוך. הוא יגיע לזהב. כן. זה הכוונה. כל תלמיד חכם שאין תוכו כברו. שלפחות התוכו יהיה. יש לו עץ, אבל לפחות שהתוך יהיה לו את הנקודה של הזהב. יהיה לו את הרצון האמיתי. וזה מה שעכשיו קורה ברוך השם. שהקדוש ברוך הוא מגלה את הכוחות שיש בעם ישראל. שרוצים תמיד לקטרג על עם ישראל, או יותר איך הם מתנהגים,
תראה מה הם עושים בתל אביב ביום כיפור, תראה ותראה ותראה, פתאום. לך תראה היום את הצעירים בתל אביב, איזה מהפכות יש היום, זה משהו לא נתפס. לא נתפס. עדיין יש עוד הרבה מה לעשות, אבל יש התעוררות גדולה. איזה הקפות שניות היו בשמחת תורה בתל אביב, יראו סרטונים, דברים מעל הטבע. אתה רואה איזה תיקון. פתאום מתגלה הכוח שיש בעם ישראל. נראה לך כלפי חוץ שנראים חס ושלום. לא טוב. אבל זה רק כלפי חוץ. רק כלפי חוץ. בבפנים, כולך יפה, רעייתי, ומום, אין בך. זה מה שעמלק לא הבין. וזה מה שגם הגויים לא מבינים, וזה מה שהם טועים בנו כל הזמן. הם מסתכלים עלינו, חושבים שאנחנו... אבל לא מבינים מה זה העוצמה של עם ישראל. וזה מה שיהיה גם עכשיו. שכמו שאותו עמלק, אותו המן, האגגי, נפל בימים האלה, כך הימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור. ככה עכשיו יתגלה. הם קוראים לעצמם כאילו המאמינים, ואנחנו הכופרים. פה הקדוש ברוך הוא עכשיו לאט לאט עושה פה מהלך, ומראה לנו איך הכל מתהפך. גם פה זה נראה נסתר, וכי יעלה על הדעת שהמעצמה מספר אחת בעולם, לוקחת את כל השכלולים שלה, את כל הצבא שלה, את הכל. ובאה באמת לעשות העבודה. למרות שיש להם גם את האינטרסים שלהם, בסדר, אבל עדיין, שאתה חושב מהצד... ואיזה התנגדות כן, בפנים שם נגד כן, המהלך. אתה אומר, תשמע, זה משהו שהוא לא נתפס, לא נתפס בשום שכל והיגיון. אבל זה הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים, ישחק, הקדוש ברוך הוא עושה לנו את העבודה. הוא עושה לנו את העבודה. ושמענו מאחד מצדיקי הדור שאמר כך, מלחמה תהיה. אבל שום יהודי לא ינזק. יש שמירה על עם ישראל. לא לדאוג. לא לפחד, כי כנראה בימים הקרובים יכניסו אותנו עכשיו עוד פעם כן, אבל צריך לפתוח בקדוש ברוך הוא. שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה אך ורק לטובתנו. אך ורק להושיע אותנו. שבעזרת השם, כמו שראינו את המפלה של האגגי בחודש הזה, ככה יהיה המפלה של אותו מקום הוא יושב. והמדן, המדן, זה המן. כן, זה יושב באותו מקום, הקדוש ברוך הוא ישפיל אותם עד הארץ, עד עפר, והקוף הזאת יחתכו לה את הרגל, תחזור, מלכות שמיים תתעלה מעלה מעלה, ומתוך הנס הזה, כנס לגאולה שלמה בניסן, אמן ואמן.